חז"ל לימדו אותנו שכל הגדול מחברו, יצרו, גדול ממנו. זאת אומרת, כדי שיהיה יחסי כוחות. תראו לעצמכם שאדם משחק במשחק, משחק מחשב או משחק כדורגל, כדורסל, והוא נהיה אלוף, וזה שעומד מולו לא בקושי יודע לשחק. אתה תהנה מהמשחק הזה? אין לך מחפר, תשחק איתו, תהיה לך 100-0. מה נשאר מהמשחק? אני רוצה מישהו... תהנה מישהו שיודע לשחק, התמודדות. ואם האדם היה עולה, ויצר היה נשאר נמוך, ויחסי הכוחות לא היה... לא היה זהה ושווה, וממילא כל המשחק היה מאבד את הטעם שלו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אתה עולה והוא עולה, היצר הרע עולה כנגדך ביחד. ככה זה נותן לאדם את ההתמודדות שלו, וככה האדם הולך ומתעלה. מכוח זה שיש לך אויב מר חזק שעומד מולך, אתה הולך ומתחזק. זה בכל דבר בעולם, בכל דבר בחיים, ככה זה עובד. כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. תדע לך, היצר רק גדל איתך ביחד. ולכן, מה נדרש ממך? לעבוד. אדם לא יכול להגיד, שמע, אני כבר חזק. אתה חזק? גם הוא חזק. עכשיו, אם אתה חזק והוא חזק ואתה תתרפא, הוא יצר רק לא יורד. הוא נשאר אותו דבר. הוא יפרק לך את הראש. אתה צריך לדעת שאם אין אתה עולה מעלה מעלה, על כוחך אתה יורד מטה מטה, וזה ברור לפי מה שהסברנו. כי יצר הרע עלה. עכשיו, הוא אין לו לאן לרדת, אין דבר כזה. אתה יכול לרדת, כי אם אתה לא מתחזק, אוטומטית אתה יורד. כשאתה יורד, הוא כבר יותר חזק ממך, יחסי הכוחות הלך. איבדת את הכוח. אתה פה נופל. חייבים לדעת שאנחנו חייבים מלחמה. אנחנו נראה פרשת שבוע הבא, כי תצא למלחמה על אויביך. אומר רש"י, לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע. המלחמה הגדולה, המלחמה היא קשת, המלחמה הנטושה הזו שהיא אין לה אח ורע בעולם. כמו שכותב בעל חובות הלבבות רבנו מחיה, מעשה בחסיד אחד, שראה אנשים שחזרו ממלחמה עקובה מדם של שנים, שהם חזרו מהמלחמה שמחים שניצחו, אמר להם, ברוכים הבאים. ברוכים הבאים מהמלחמה הקלה למלחמה הקשה. תסתכלו על הרמב"ם, תגיד, מה, אתה צוחק עלינו? איזה מלחמה כזו, איזה מלחמה זאת? אמר להם, זו מלחמת היצר הרע. הייתה מלחמה קלה. שם ניצחת את האויב, מת, להתראות. יצר הרע לא מת אף פעם. המלחמה הזאת תמשיך, ותמשיך עד מתי? לשון הגמרא במסכת ברכות. עד מתי צריך אדם לבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא ליצר הרע? עד זיבולה בתריתה של מה? זיבולה בתריתה זה כיסוי שני שמכסים אותו בקבר. יש כיסוי ראשון שזה האבנים, על זה החול. עד שלא סגמו את החול עדיין תפחד מהיצר הרע. זאת אומרת רבותיי שהמלחמה הזאת לא נגמרת לעולם. כמה אדם צריך מלחמה? ואתה לא יכול להגיד אני גדול, אני חזק, אל תדאג, לי זה לא יקרה. שרי האדם מפחד תמיד ומקשה ליבו יפול באחת. אין דבר כזה רבותיי, כשלבו יפול ברעה, אין דבר כזה שהאדם יגיע לחוף מבטחים וזהו, אין, שיהיה צדיק הכי גדול בעולם, תהיה משה רבנו, גם יצר הרע שלך הוא יצר הרע של משה רבנו. זה לא יצר הרע שלנו, זה כבר רמות אחרות לגמרי. אתם יודעים, אדם שנוסע במהירות איטית, אז כדי לסובב את ההגה, להגיע לשם, זה צריך סטייה גדולה עם ההגה, צריך סיבוב גדול. כשאתה במהירות גבוהה, נגיעה, ואתה שם. אנשים שנוסעים על מהירות גבוהה, צדיקים גדולים, כל סטייה קטנה, זה לעוף, זה להתרסק, זה להתפרק.